לפני התקנת הידית בדלת, עלינו לתכנן קוד אחראי בין 6 ספרות המכניס את הידית למצב תכנות. קוד האחראי יידרש אחר כך להוספת ושינוי קוד משתמש, הגדרת אופן הנעילה והגדרת הצליל. שימו לב, את קוד האחראי ניתן לתכנת רק כאשר ציר הידית פונה כלפי מטה, ולכן חשוב לעשות את זה לפני ההתקנה. במידה ונרצה בשלב מאוחר יותר לתכנת קוד אחראי חדש, נצטרך לפרק את הידית ולהעמיד אותה שוב. פעולה זו תגרום למחיקת כל המידע השמור בידית. כדי לקבוע קוד אחראי, לוחצים בו זמנית על הלחצנים 1 ו-4, עד שנורית החיווי תהבהב בצבע אדום. משחררים את הלחצנים, נורית החיווי תפסיק להבהב ותהפוך לירוקה. נזין קוד בין 6 ספרות, לצורך הדגמה נכניס את הספרה 1 6 פעמים. הנורית הירוקה תהבהב במהירות, בסיום ההבהוב קוד האחראי נקלט. חשוב ביותר בעת ההתקנה על החריץ לפנות כלפי מעלה. כעת נעבור לפירוק הידית הישנה מהדלת. את הבורג של הידית הישנה נבריג החוצה באמצעות מפתח אלן מספר 3. לאחר שחרור הבורג, הידית תצא בקלות מהדלת. נכניס את הידית הפנימית לחורים המיועדים לכך בצידה הפנימי של הדלת. לאחר מכן, נכניס את הידית החיצונית למקומה. לא לשכוח על החריץ שבידית לפנות כלפי מעלה. נותר לנו רק לחזק את הברגים. כעת נלמד כיצד לתכנת את הידית. כדי לתכנת קודי משתמש, אשר בעת השימוש בהם הדלת תיפתח, נלחץ על לחצן המנעול לחיצה ארוכה עד שהנורית האדומה תפסיק להבהב ותדלוק באופן רציף. כעת נזין את קוד האחראי שהגדרנו לפני ההתקנה, במקרה שלנו 6 פעמים 1. נורית החיווי תדלוק בצבע ירוק רציף. ניתן לתכנת עד 9 קודי משתמש. קוד משתמש לכל תא זיכרון בידית. נבחר תא זיכרון בידית באמצעות לחיצה על הספרה 1. לחיצה 1 לבחירה בתא זיכרון 1, 2 לחיצות לבחירה בתא זיכרון 2 וכן הלאה. נלחץ קוד משתמש בין 4 עד 6 ספרות. לשם הדגמה נבחר בקוד 1, 2, 3, 4. הקוד נקלט בידית. אין לגעת בידית עד שנורית החיווי כבט. כאשר הנורה כבט, הידית מוכנה לשימוש. כאשר הסוללות עומדות להתרוקן, נורית החיווי תהבהב בצבע אדום בכל לחיצה על אחד הלחצנים.